תזכורת לשים עודפי מזון בכלים ששמתי על השולחן שלי. ט"ו בשבט, בתור חג, אין לזה מקור. זה תהליך, זה תאריך של חשבונות, עורלה, נטע רוויים, נטע לפני ט"ו בשבט, אחרי ט"ו בשבט. נהגו לא לומר תחנון. אומר הרב ז"ל באיגרת, מתעוררת חיבת ארץ ישראל, אהבת ארץ ישראל, מושג מיוחד. מקום אחר הוא כותב שכמה שנכתוב, נכתוב, נכתוב על ארץ ישראל, לא נצליח להגדיר אלפית מחיבת ארץ ישראל. קדושת ארץ ישראל, מצוות ארץ ישראל, אנחנו מכירים שהיא מתחלקת לשלושה חלקים, כמבואר ברמב"ן, מצוות עשה ד' לנוספות ספר המצוות לרמב"ם, א', כל יהודי חייב לגור בארץ ישראל ולא בארץ אחרת, מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. ב', צריך ליישב את כל מלוא רוחב הארץ, שלא נניח ממנה מקום, לא נזבע ממנה לשממה, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ, ומצוות כיבוש הארץ, ריבונות על הארץ, לא נעזבע לי ויד זולתנו מן האומות. ישיבה, יישוב, כיבוש. האם יש מצוות ישיבה בארץ ישראל לא כבושה? ברשות יושבות מלכו, יורד הסמ"ר וו, הוא אומר לא. כי הרבי מקוצק פילוב, נכדו של הרבי מקוצק, אמר, נסדר התיישבות בארץ, והעשירים ייתנו דולר, עניים דולר, דולר נגד דולר. האם יש ערך ליוזמה הזאת להתיישב בארץ? האם מקיים מצוות יישוב בארץ? הוא אומר לא, כי זה לא כבוש. משל לאדם שזרע וקצר וטחן ולש ועפר ולא אכל מצה, אלא זה מה שנקרא מכשירי מצווה. אז הוא אומר, לגור בארץ זה מכשיר מצווה, כי איך אתה תעשה כיבוש אם אתה לא יושב? אבל הוא אומר, ברור, זה מצווה גדולה מאוד. אין דבר כזה מצווה גדולה, או זה מצווה או זה לא מצווה. מצווה גדולה, הכוונה, אבל בשביל זה לא מצווה, זה מכשיר מצווה וזה גדול מאוד. וגם רבי צדוק הכהן מלובלין ככה כותב, שלשבת לא בכבוש זה לא מצווה יישוב הארץ, כי צריך לשבת כמו שעם יושב בארצו בכבוש, אבל הם דת יחיד. הרמב"ן ואחרים אומרים, זה לא קשור, זה לא כבוש, אתה לא מקיים את הכבוש, אבל אתה מקיים את הישיבה. ואתה לא מקיים את הכבוש, אתה מקיים את המצווה של היישוב. יישוב לחוד, אפשר לקיים את היישוב בלי הישיבה. איך? הברון מרוטשילד מרחוק, הוא השקיע הרבה הרבה כסף, הוא לא ישב פה, אבל יש לו הרבה זכויות, הקמת יישובים. אתה יכול לקיים את הישיבה בלי היישוב. אתה יושב פה תחת שלטון טורקי, לא מיישב את הארץ, מקיים ישיבה. אתה יכול לקיים
סימן שאפילו בלי כיבוש יש ישיבה. נכון? נכון? הוכחה חזקה מאוד. ברור ששלמות הישיבה זה בכיבוש, אבל מן הדין, בלי כיבוש, יש ישיבה. זה ככה רוב שני הגאונים האלה, עמדת יחיד. זה שלוש מצוות, לא מעקבות אחת השנייה, יכול להיות כיבוש בלי ישיבה, צה"ל. או כיבוש בלי יישוב. אחרי מלחמת ששת הימים, לא הקימו יישובים. יכול להיות ישיבה בלי יישוב, כמו יישוב בלי ישיבה, כמו הברון מרולשטיין, ויישוב בלי כיבוש, כמו לפני קום המדינה. יכול להיות ישיבה בלי יישוב ובלי כיבוש. זה שלוש מצוות. ככה תופסים באופן פשוט. האם אדם מקיים מצוות יישוב הארץ כאשר הוא מקבל כסף מחוץ לארץ, כמו שהיו הכוללים אשכנזים, לא עבדו, קיבלו כסף מחוץ לארץ וגרו פה. אבני נזר אומר לו, זה לא נקרא לשבת. לשבת זה לשבת ולעבוד ולהתפרנס, אבל לא להיות טפיל של קהילות בחוץ לארץ. ולכן יעקב אבינו נתן את כל הכסף שהוא הרוויח אצל לבן לאליפז. ואמר לו, כדאי לי הכסף מחוץ לארץ, אבל זה חומרה. זה לא, כי אנחנו מדברים על אדם שגר פה, מקבל כסף מאמריקאים, אבל זה כסף שהוא הרוויח שם. חומרה. הוא לא רוצה ליהנות פה מהכסף שהרוויח שם. כי יישוב, אדם אמיתי, הוא גר פה ומתפרנס פה מהעבודה שלו פה. אבל זה חומרה, יעקב אבינו. גם מה שאומר הרב נזר, זה גם חומרה. כן, מה רצית? היום יש מצווה לעבור לגור בירדן? לא, כי ירדן אין כיבוש. יש יישוב בלי כיבוש, אבל אמרנו, יישוב עם כיבוש זה יותר מיישוב בלי כיבוש. הוכחה, דוד המלך. כל הדר בחוץ לארץ כובד עבודה זרה, שנאמר כי גרשוני היום הסתפר בנחלת השם. ואיפה היה גר? בגת. אבל קריית גת זה ארץ ישראל, תחת שלטון פלישתים. לכן, כיוון שכן, יש בזה צד שהוא לא מקיים מצוות יישוב הארץ. אם אדם ירצה להקים יישובים בירדן בתור מכשיר מצווה, אז זה משהו אחר. זה כבר מצווה גדולה, אבל זה לא המצווה עצמה. כי אתה גר בארץ. יש ישיבה, בלי יישוב הכוונה ליישב, להקים יישובים, להקים התנחלויות, להקים ערים, להקים תל אביב. ישיבה, יישוב. זה יכול להיות ישיבה. איפה אתה גר? אתה גר במקומות שהרומאים בנו, שהטורקים בנו, או ערים שנמצאות פה כבר אלפי שנים. אבל אתה לא בונה יישובים, אתה משאיר לשממה, נשאר שממה. אבל כל זה לא הנושא של ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, חיבת הארץ, אהבת הארץ, געגועים לארץ. איפה יש מצוות חיבה? יש מצוות חיבה, כל המצוות. מה אהבתי תורתך? מה אהבתי מצוותיך? חיבוב מצווה, הידור מצווה, הידור מצווה על שליש. אפשר לקבל גמרא כתובות? מאוהב בארץ ישראל. כמובן, תודה רבה, זה לא מספיק להיות מאוהב ולא לעשות כלום. צריך להתיישב. אבל נוסף זה לאהוב. מסכת כתובות, אגב, ארץ ישראל, זה בסוף מסכת כתובות. אמר רבי צדוק הכהן מלובלין,
הקדוש ברוך הוא התחתן עם כנסת ישראל. התחתן. איפה הכתובה? הכתובה, ארץ ישראל. זה לכן, זה במסכת כתובות. מה, עסקים זה עסקים, מה זה לא הולך ככה בלי כתובה. רבי אבא מנשק כיפה דאקו. כן. רש"י, כתובות קי"ב עמוד א', כיפה אלמוגים. לישנא אחרינא כיפה דאקו סלעים. הוא מאוהב בסלעים ובאלמוגים. והוא לא יכול לנשק רגיל את האדמה? לא זוכר מי הסביר. אפשר היה להתעקש ולומר, מה זה חיבת ארץ ישראל בגלל שהיא מוציאה פירות? מה זה אפשר להקים מצוות להיות בארץ? אבל כיפה דאקו אין מצוות להיות בארץ. גם האלמוגים אין. אפילו אי אפשר לאכול אלמוגים. מה? מה? הרב ציודה אמר את זה. מה? על הש"ס. גיליון הש"ס של הרב ציודה. גם אי אפשר לאכול אלמוגים, כי זה בהמה, זה בעל חיים. אז הרב ציודה אמר. הלאה, רבי חנינא מתקן מתקלה. מתקן תקלות. רש"י משווה ומתקן מכשולי העיר מחמת חיבת הארץ. שהייתה חביבה עליו, ומחזר שלא יצא שם רע על הדרכים. יש בליטה. מחליק. רואה לכלוך ברחוב, מרים. רואה לכלוך ברחוב הגיא. זה הוכחה שרחוב הגיא זה ארץ ישראל, וזה שלנו. כי אנחנו לא מלכלכים, והם מלכלכים. זה הוכחה, שילכלכו. הוכחה שזה לא שלהם. אז זה, רש"י אומר, חיבת הארץ. רב עמי ורב אסי, קיימה משמשה לטולה, ומטולה לשמשה, היו קמים מהשמש לצל ומהצל לשמש. כשהשמש הגיעה למקום שהם יושבים וגורסים וחמה מקדרת עליהם, עומדים משם לשב בצל. ובימי הצינה עומדים מן הצל ויושבים בחמה, כדי שלא יוכלו להתרעם על ישיבת ארץ ישראל. לכן פה סידרו חימום בחורף, שלא יגידו, אוף, קר בארץ הזאת. לא, לא, זה לא בשביל התלמידים. זה בשביל חיבת ארץ ישראל. רבי חייא בר גמדא, מגנדר באפרה, היה מתגלגל באדמה, שנאמר, כי רצו עבדיך את אבניה, ואת עפרה יחונן. רש"י, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחונן. מה רש"י עושה? מעתיק את הפסוק ולא מסביר כלום. אמר הגאון מווילנה, זה לא שהוא היה מתגנדר באפר בגלל שנאמר כי רצו עבדיך את אבניה, אלא היה מתגנדר באפר כי רצו עבדיך את אבניה, לא בגלל הפסוק, אלא בגלל שהוא היה מאוהב באדמה. אולי בגלל הפסוק זה יותר, כי זה בשביל ריבונו של עולם. לא, ודאי זה בשביל ריבונו, בגלל קדושת הארץ, אבל זה טבעי אצלו. אמר רב, עתידין כל אילני סרק שבארץ ישראל שיתנו פירות, שנאמר כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חילם. רש"י, מי דכתיב תאנה וגפן נתנו חילם, הרי עץ פרי אמור. מה התלמוד לומר כי עץ נשא פריו, אף אילני סרק יישאו פרי. תוספות,
לפי שרוצה לסיים בדבר טוב, נקט להכה, ולא כאמרה לאל, דאירי בהנמילים. אפילו הצסרק ייתנו פירות. איך יעשו? פילי החקלאות, פילי מסירות הנפש, אי אפשר לתאר. איזה הצלחות יש בארץ הזאת בחקלאות. אי אפשר לדמיין. יבול פי 10, פי 50 מארצות אחרות. גם כמה פעמים הייתי באמריקה. לפירות שם טעם קרטון. כל הפירות אותו טעם, טעם קרטון. נכון? הוא מעיד. מייבאים לארץ קרטון, ויש להם טעם קרטון. אני לא מבין. ופה, כזה מתוק, כזה טעים. פירות ארץ ישראל. עשו תחרות יין עולמי. אבל בתחרות לא כתבו מאיפה זה בא, אחרי זה משפיע על השופטים. ויין השומרון זכה בתחרות עולמית. שגילו שזה יין השומרון, כעסו וזה, שטחים כבושים וכולו, ודאי כבושים. משפט יישוב הארץ בכבוש, וגם את הענבים כובשים, אז מה אתה תמה? אז היו מרוגזים, מוזבנים, רצו לבטל. לא, הדברי המילים יצאו מפי השטן ופני המן חפו, הודו שזה... מה פירות ארץ ישראל? להצלחות שאי אפשר לתאר. חבר שלי, לא זוכר כבר מה הם גילו, שיטה מופלאה, כתבתי לו מכתב, כתבתי מאמר, זה פרופסור בחקלאות, שמח מאוד, ממציאים פה כל הזמן דברים, בארץ הזאת, בחקלאות. וגם בפרות, פרה משוויץ, ותראינה באחו. כל שוויץ זה אחו, אחד גדול, אחו. ואחו גדול, אחו ארוך. ובארץ, ונותנות פי הרבה יותר חלב. אגב, איך אומרים בגרמנית אחו ארוך? פילאישט וייסנזי. אחו, אהו, ארוך, לנגן. לנגנאו, אחו, ארוך. מה זה לנגן? איך אומרים בן אדם שגר באחו ארוך? לנגנאוור. מה זה אומר? זה השם שלי בגלות. תושב אחו ארוך. ומה הוא שווה כל האחו הארוך הזה? שום דבר, כלום. עדיף אחו קצר פה, מאחו ארוך שם. זה גרמנית ישנה, אהו. לכן הוא לא ידע. אז הוא יכול להישאר בישיבה הזאת. זה בסדר. וכן, חיבת הארץ. יהיה הקקל. הוא נטע עצים במדבר. אמרו כל המומחים העולמיים, אתם מטורפים. קק"ל נטע עצים במדבר, המדבר חדל להיות מדבר. כגון ב... איפה שהוא גר הרב הגר, איך זה נקרא? יתיר. זה כבר לא מדבר. באים מומחים עולמיים, מתעלפים. שינה את האקלים. אתן במדבר נטע ארז. אתן במדבר נטע ארז. מה? שיטה והדס. אתן במדבר נטע ארז. שיטה והדס ואת שמן. את הבא הרב הברוש. את הבא הרב הברוש. זה שירים של החלוצים הקודמים. נא לחפש בזמר רשת, ככה זה נקרא, ושישירים לזה. אתן בערבה ברוש,
טוב, קיצור, חיבת ארץ ישראל. אז אסור ללכלך. האם מותר ללכלך את הרצפה בישיבה? חציצה. מה זה? חציצה, אדמה. האם זה חוצץ? לא חוצץ. יש מקום להחמיר. טוב, הקיצור, בט"ו בשבט מתעוררת חיבת ארץ ישראל. בחוץ לארץ יהודים עניים היו משיגים משמש אחד לכל המשפחה. נתנו לכל ילד איזו כרטיחת קטנה של משמש. וכדי להמשיך את טעם המשמש, היה אוכל אותו עם לחם, כדי שיהיה הרבה הרבה הרבה. מה מברכים על הלחם? לא מברכים, נכון? כי זה לא שהמשמש משרת את הלחם, הלחם את המשמש. כמו מי שאוכל, מה? פרות גינוסה, אוכל דג. אוכל דג. מלוח מלוח, עם לחם, אז מברך על הדג ולא על הלחם, כי הלחם זה כדי לאפשר לאכול את הדג. אז הוא משרת את הדג ולא הדג את הלחם. לא הלחם, לא הדג מלפת את הפת, אלא הפת היא בשביל שהדג חריף מדי וכולו. אז מי שאוכל קצת לחם עם זה, הוא לא מברך על הלחם, כי הלחם תפל. מי שאוכל קרמבו עם ביסקוויט, האם הוא מברך על הביסקוויט? זה תלוי. אם הוא גמר את הקרמבו ואכל אוכל את הביסקוויט, צריך לברך את הביסקוויט. אבל אם הוא אוכל את הביסקוויט עם הקרמבו, הוא לא מברך על הביסקוויט, כי הביסקוויט הוא רק להחזיק את הקרמבו. השאלה היא, האם מותר בשבת להפריד את הביסקוויט מן הקרמבו. מכירים שיר הקרמבו? איך קוראים לו? אהרון רזל? ויש שניים. זה אהרון רזל. יש לו שיר הקרמבו. שיר הלכתי. האם מותר להפריד את הקרמבו מן הביסקוויט או לא להפריד בשבת? וכזה מוצלח. הראיתי לאחי, אמר, זה עם מיוחד, זה עם מיוחד, וזה שיר על קרמבו, אם מותר להפריד בשבת. איזה עם, יש לו שירים כאלה, איזה עם, וזה שיר על קרמבו. בסוף הוא אומר, בעצם, אי אפשר להפריד את הקרמבו בשבת, וזה. טוב, כל זה חיבת ארץ ישראל.